10 נשיקות, כתבה ריקי זקן. עשר נשיקות לי יש, 10 נשיקות בכל יום אני מחלק. 1 בשביל אבא, הכי שמחה שיש. כעת 9 נשיקות לי יש, 1 בשביל אמא, נשיקה מיוחדת. כעת 8 נשיקות לי יש, 1 בשביל סבתא, טובה ועוד איך. כעת 7 נשיקות לי יש, 1 בשביל סבא, ונותרו לי רק 6. 1 בשביליה, כי היא החברה הכי טובה שיש, ונותרו לי רק 5. לאחי הגדול ולאחותי התינוקת, נשיקה אחת לבובה ונשיקה למטפלת. ונשיקה אחרונה, מיוחדת במינה, לדודה רינה. ובכן, כן, כן, 10 נשיקות לי יש. 10 נשיקות בכל יום אני מחלק.